טוב, תודה רבה. כולם, ברוכים הבאים. שמענו כזה שיר נפלא. זאת מנגינה מיוחדת. אנחנו השבת בעזרת השם נקרא את פרשת העקדה. עקדת יצחק, מעניין, אברהם אבינו לוקח את בנו יחידו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, את יצחק, והעלה הוא שם לעולה על אחד ההרים אשר אומר אליך. אברהם מתבקש לעקוד את יצחק. אברהם הולך עם יצחק בדרך, ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו, וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנה האש, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה האש והעצים. איפה השה? אני לא רואה פה שה. אנחנו הולכים להקריב קורבן, אבל איפה עשה? ויאמר אברהם אלוהים יראה לו עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. שימו לב, פעמיים וילכו שניהם יחדיו. ויקח בידו את האש ואת המאכלת וילכו שניהם יחדיו. וגם אצלנו כתוב עוד הפעם, ויאמר אברהם אלוהים יראה לו עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. מה זה הכפילות הזאת? גם כן צריך להבין, בדרך כתוב שיצחק, ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני. מה זה
אביו, אבי. ויומר יצחק אל אברהם אביו, ויומר אבי, ויומר הנני בני. מה היה כאן? בואו תשמעו מדרש מאוד מעניין, מדרש שמספר שיצחק התחרט. יצחק מתחרט באמצע הדרך ורוצה לחזור הביתה. כתוב ככה, בא לו השטן אצל יצחק, אמר לו, הולך אביך לשוחתך, אתה יודע שאבא שלך מתכוון לשחוט אותך? אמר לו יצחק לשטן, על מנת כן, זה בסדר, אני מוכן. אמר לו השטן ליצחק, אם כן, כל אותם הפרגזיות שעשתה עמך, ישמעאל שונאך יורש אותם, ואתה אינך מכניס בלבך, כלומר, פרגזיות הכוונה היא הקישוטים ובגדי החמודות שעשתה וקנתה לך עמך, יירש אותם ישמעאל לאחר מותך. את כל הבגדים היפים, הסוודרים של החורף, הנעליים, שאמא שלך קנתה לך, אתה יודע מי עכשיו יקבל אותם? ישמעאל. עכשיו ישמעאל יקבל את כל הבגדים החדשים שלך. ואיך לא תשים לבך על כך ולא יכאב לך הדבר? אומרים חז"ל במדרש, פעלו דברי השטן והכניס קנאה בליבו של יצחק על ישמעאל, והחל לבקש מאביו שירחם עליו. וזהו שכתוב, ויומר יצחק אל אברהם אביו, ויומר אבי. למה אביו, אבי, אבא תרחם עליי, אני לא רוצה שתשחט אותי. כדי שיתמלא עליו רחמים ולא ישחטנו. ויומר, הנה האש והעצים. אמר לו אברהם, יגער הקדוש ברוך הוא במי שיכניס בלבך דברים אלו. אלוהים יראה לו השה לעולה בני. ישלח לנו שה, ואם לאו הרי רצונו שאתה תהא השה, ועליך לקבל זאת. מיד קיבל יצחק את הדברים בלב שלם, וילכו שניהם יחדיו, זה לעקוד וזה לעקד. השאלה שלי היא, מה חז"ל פה רוצים ללמד אותנו במדרש הזה? שמעתם את המדרש? המדרש מסביר שיצחק באמצע הדרך מנסה לעורר רחמים אצל אבא שלו, אל תשחט אותי. ולמה? למה לא לשחוט אותך? בגלל שמי יקבל את הבגדים החדשים שלי? את כל הבגדים שאימא שלי תפרה לי וקנתה לי, ישמעאל יקבל? לא מקובל עליי. שמעתם? יצחק בהתחלה מוכן להישחט, אבל כשהוא שומע שהבגדים שלו ילכו לישמעאל, פה הוא כבר לא מוכן. בן אדם מוכן להישחט, אבל קנאה כזאת קטנה מפילה אותו. הסוודר שלי ילך לישמעאל, אני כבר לא מוכן. מה כתוב כאן, רבותיי? אני חושב שכתוב כאן נקודה ענקית. יצחק לא מספיק שהוא הולך לעקד. זה עדיין לא היה עקדת יצחק. כדי שעקדת יצחק תהיה עקדת יצחק, עם כל ההשפעות והמדרגות הגבוהות שלה, זה רק אם יצחק אבינו לא ייקח את העקדה לעצמו. אם יצחק, שיעלו אותו על גבי המזבח, היה מרגיש, היה חושב לרגע, אני הולך להיות קורבן להשם, היינו מפסידים את כל עקדת יצחק. זה לא היה עקדת יצחק. מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי להציל את יצחק שלא ייקח את העקדה לעצמו?
השם שולח לו את השטן, והשטן מכניס בו קנאה, ואז יצחק אבינו תוך כדי ההליכה מתחרט. הוא מתחרט, הוא אומר, אני לא הולך לעקד, זהו, אני לא מוכן, אני רוצה לחזור הביתה. כדי שיצחק אבינו יקלוט שאני מצד עצמי לא רוצה להישחט על גבי המזבח. והוא צריך את אבא אברהם שיגיד לו, מתוקי, או שהשם יביא שה, או שאתה תיעשה, ואל תתייחס לדברים של השטן. אבל היו חייבים את המהלך הזה, שיצחק יקלוט, אני לא בתמונה. אני מצד עצמי לא רוצה להישחט. עכשיו לפי זה נפלא מאוד מה שכתוב כאן. ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. כל מה שאנחנו עכשיו עברנו בדרך שאתה התחרטת ואמרת לי, אבי, אבי, אבא, אבא, כל זה היה כדי שאתה תבין שזה אלוהים יראה לו עשה. זה לא אתה יצחק הקורבן, אלא השם הוא זה שנותן לך להיות הקורבן. לא אתה, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. זה השם נותן לך את הכוח להיות עולה, ולא אתה. וילכו שניהם יחדיו. מה הפירוש? אברהם אבינו הרי הלך לעקוד את יצחק. אומר אברהם אבינו, למה השם הראה לי את יצחק שהוא מתחרט? למה השם מראה לי את הבן שלי יצחק שהוא עכשיו אומר, לא, לא אבא, אני חוזר הביתה, אני לא רוצה? כדי שאני אבין, אומר אברהם, שגם אני בדיוק כמוהו ולא מעוניין לשחוט את הבן שלי. וילכו שניהם יחדיו, שניהם לומדים אחד מהשני שאני לא רוצה לעקוד, ומי העוקד? השם הוא העוקד. ואז יש פה בעצם עקדת יצחק כמו שצריך. במילים אחרות, מה שאני בא ללמד כאן היום, דרך הבעל שם טוב מלמדת אותנו שבכל עשייה ועשייה של האדם, אם אתה נשאר עם העשייה שלך, הכנסת אורחים והבאת להם מגע של פיצה וצלעות של כבש, לא, עדיין זה לא ראוי להתפעלות. אלון, אמת או לא? כי כל ההכנסה הזאת היא כולה גאווה. מה בן אדם צריך לזכור, להכיר, תוך כדי העשייה שלו? לתפוס נקודת התנגדות. תכיר את האמת שלך שאתה לא רוצה להכניס אורחים. תכיר את האמת שלך. רוצים לשמוע משהו מעניין? אתם זוכרים שלאברהם אבינו נולד בן בגיל 100? שרה הייתה בת 90. איך נולד יצחק? איך הוא נולד? כתוב ששרה חזרה לנערותה. נהיה לה נס. זה לא שהיא הולידה כמו זקנה בת 90. השם עשה לה נס, החזיר אותה להיות צעירה, ממש צעירה, עם כל מה שיש לצעירה, והיא ילדה בתור צעירה. שתי ניסים היו לשרה. קודם כל שחזרה לנערותה, ודבר שני, הנס השני היה שהיא ילדה, כי הייתה עקרה ובכל זאת היא ילדה. למה שרה זכתה לשתי ניסים? שרה אמנו זוכה לשני ניסים. למה היא זכתה לשני ניסים? אז בואו תשמעו משהו. כתוב שכשאברהם הביא את המלאכים, הכניס אותם, אז כתוב שמה, וימהר אברהם האוהל השרה אמו. כן? וימהר אברהם האוהל אל שרה. ויומר,
מהרי שלוש שאים קמח סולת לושי ועשי עוגות. מה זה קמח סולת? קמח, אומרים חכמים ששרה אמרה אני אעשה מקמח, ואברהם אבינו אמר לה לא, תעשי סולת. סולת זה קמח יותר משובח. אז אבל למה שרה אמרה קמח? אומרים חכמים, מכאן ששרה עיניה היו צרות באורחים. שרה התקמצנה. לא, אני לא אביא סולת, אני אביא קמח. וואי. מה, שרה אמנו, מה קרה לך? מה קרה לך היום? בדיוק באים שלוש מלאכים כדי לברך אותה. בדיוק היום היא אומרת, קמח, סולת. התשובה היא כן. כאן שרה אמנו קלטה את האמת שלה, שאני מצד עצמי לא רוצה להביא לאורחים סולת. אני רוצה להביא להם קמח. סימן שאני מצד עצמי, מה אני? קמצנית. לא רוצה להכניס אורחים. אז אם בכל זאת נכנסו האורחים, מי הכניס אותם? לא אני. השם הכניס אותם. וכיוון ששרה קלטה כאן את הנקודה הזאת שהיא אומרת קמח, שהיא מצד עצמה לא מעוניינת להכניס אורחים, לכן אצלה הברכה הייתה כפולה, והיא זכתה גם לחזור לנערותה וגם שהשם יביא לבן. לשתי ניסים היא זכתה. רבותיי, צריך לזכור שבכל הפעולות שאנחנו עושים, כן? כל פעולה שאתה עושה, אתה צריך לתפוס ולהכיר, זה לא אני, זה השם מזכה אותי. אני אתן לכם דוגמה. הנה היום באנו לפה לשיעור. אמרו לי שהיום יהיה מוזיקה בתחילת השיעור. איזה יופי. כל כך שמחתי שיבוא החבר המתוק שלנו וישיר לנו בתחילת השיעור. אבל לאורך כל הנסיעה פקקים, ויש לך תנועה כבדה, ואתה לא מצליח להגיע בזמן שהחלטת, והכל מתעכב, והכל נהיה לאט, לאט. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה כל העיכובים שקורים לך לפני הכניסה לשיעור? התשובה היא, זה הבורא עולם שבא להראות לך, אתה לא יכול בלעדיי. הנה עיכובים, הנה קשיים, הנה אתה לא תסתדר. כל זה כדי להביא אותי למקום של הבנה, שזה לא אני הפועל והעושה. השם עושה את הכל דרכי. השבוע הייתי בחתונה. יושב לידי חבר, בחור מתוק, אבל אני זוכר אותו בחור חסר ביטחון לחלוטין. חסר ביטחון. עודד, אתה יודע מה זה חסר ביטחון? אין, לא מסוגל לפתוח את הפה, לא מסוגל להזיז את עצמו, ככה פינתי כזה, שקט. איך? משהו כזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני שואל אותו, מה נשמע, מה שלומך, מה אתה עושה היום? אמר לי, אני מוסר שיעור. מה? אתה מוסר שיעור? אני לא מאמין, אמרתי לו. איך יכול להיות? איך יכול להיות? אז הוא אומר לי, בזכות דרך הבעל שם טוב. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, תשמע, אני גר עכשיו בירושלים. וישבתי ללמוד באיזה בית כנסת. ניגש אליי הגבאי, הוא אומר לי, סליחה,
יש פה 8 אנשים, אתה יכול אולי למסור להם שיעור? אז הוא אומר, במחשבה הראשונה רציתי להגיד לו, מה פתאום, מה לי עכשיו ולמסור שיעור? אני אמסור שיעור? אבל פתאום נזכרתי שדרך הבעל שם טוב מלמדת שאם מישהו מציע לך הצעה, זה לא הוא. זה השם שלח אותו. אל תזלזל. אשתך אומרת לך, בעלי היקר, בוא נצא לשבת לצפת. ואתה אומר לה, די, תפסיקי את והשטויות שלך. כל רגע יש לך רעיון אחר. אומר, לא, זה לא הדרך. אם עכשיו מישהו מציע לי הצעה טובה, מציע לי רעיון חיובי, זה לא הוא, זה השם שלח לו להגיד לי את זה. וכשאני אומר לו לא, למי אמרתי לו? להשם. אז דבר ראשון הוא אומר, הגבאי בא אליי ואמר לי, אולי תמסור שיעור? ראיתי בזה שזה מעט השם. אז אם זה מעט השם, אני לא אגיד לה עכשיו לגבאי לא. אמרתי לו, בסדר. עכשיו הוא אומר לו, מה רצית שאני אמסור שיעור? על מה למסור להם? אומר לו, תראה, יש פה רב שמוסר להם שיעור במסכת שבת. תכין אותם לשיעור של הרב. אומר, עוד פעם בא אליי יצר, אני אכין לשיעור של הרב? זאת אומרת, אני פה איזה סנדלר, מה אני, תפרן? שיש פה איזה רב ואני צריך להכין אנשים לשיעור שלו? הוא העיקר ואני התפל? עוד פעם רציתי להפסיק. אבל אז נזכרתי, כן, מה הבעיה? אז אתה לא תהיה גדול. אתה תכין לשיעור של הרב. מה קרה? מה קרה? כן, אתה תכין. ושוב הדרך נתנה לי פה ללכת בהכנעה. בסדר, אז אתה לא הרב הגדול, אתה רק מכין לשיעור של הרב. אז מה יש? ואז הסכמתי. אבל כשהתחלתי להכין את השיעור, ופתאום אני רואה 8 אנשים לידי רוצים לשמוע אותי, שוב נסגר לי הפה. מי אני שאני אמסור להם שיעור? מי אני? ואז מה הציל אותי? הציל אותי שאמרתי, נזכרתי ביסוד של דרך הבעל שם טוב, וכי אני מוסר שיעור? זה השם מוסר שיעור דרכי, לא אני. אז מה יש לי להתבייש? אם אני מוסר שיעור, אז אתה צודק, אני ביישן. אבל זה לא אני, זה השם מוסר את השיעור. אז הוא אומר, התחלתי למסור להם את השיעור, ואני אומר לעצמי, זה השם מדבר, זה לא אני, זה השם מדבר ולא אני. וככה התחלתי למסור שיעור במסכת שבת. אחרי חצי שנה, רב הבית כנסת עזב, עבר דירה. ואז מה קרה? עודד! מה קרה? הוא נהיה הרב. הרב של הבית כנסת עזב, ועכשיו הוא נהיה הרב של הבית כנסת. אמרתי לו, אני לא מאמין לך. וואו, בחור שלא היה מסוגל לפתוח את הפה, התחיל למסור שיעור. איך? זה לא אני, זה השם מוסר את השיעור דרכי. רבותיי, המון דברים שלנו אין ביטחון, כי אני רואה את עצמי שאני מוסר את השיעור. תפסיק לראות שזה אתה. לא אתה מכניס אורחים, לא אתה מוסר שיעור, לא אתה עושה קניות, לא אתה מנקה את הבית. השם מנקה דרכך. השם מחנך את הילדים דרכך. תן לבורא עולם להוביל מהלכים דרכך. ואז אתה פתאום רואה אנשים שאין להם מה להגיד, לא מסוגלים לפתוח את הפה, נהיים רבנים, דרשנים, מרצים. איך זה? איך זה? זה לא אני, זה השם. רבותיי, ככל שאנחנו נבין את הנקודה הזאת, נפנים אותה, זה יביא לך ביטחון.
אתה תתחיל לעשות דברים שלא העזת עד היום לעשות אותם. כי אתה תתחיל להבין שזה לא אתה, זה השם. עכשיו תראו כמה שזה נפלא המשך הפרשה. אחרי שהמלאך אומר לאברהם לא לעקוד את יצחק, אברהם מחפש תחליף. וישא אברהם את עיניו וירא והנה איל אחר נאחז בסבך בקרנב. וילך אברהם ויקח את האיל ויעלהו לעולה תחת בנו. קודם כל, למה אברהם, ברגע שהשם אומר לו אל תשחט את יצחק, הוא היה צריך להוריד את יצחק מהמזבח ולחזור הביתה. למה אברהם מחפש איל במקום יצחק? אמרו לך שאתה לא צריך לשחוט אותו, לך הביתה. למה אתה צריך איל? אמרו לך לשחוט איל? אמרו לך לשחוט את יצחק. ברגע שהשם אומר לחזור הביתה, חוזרים הביתה, למה אתה לוקח איל במקום? נכון מאוד, נכון מאוד. רואים כאן נקודה מאוד חשובה. היה לך רצון טוב? כל רצון טוב שיש לבן אדם, אסור לך להשאיר אותו במקום שנקרא רצון. תביא אותו לביטוי מעשי. רצית לקנות לאשתך מתנה. רצית. רצית לקנות לה טבעת, שרשרת. רצית משהו טוב. רצית לתת תרומה לבית כנסת. אתה מתקשר לגבאי, שלום. רציתי לתרום לבית כנסת. מה אני יכול לתרום? אומר לך הגבאי, אין צורך, הכל בסדר, אנחנו לא מקבלים תרומות, הבית כנסת משופצת, לא חסר לנו כלום. זהו. האם פה הסתיים הסיפור, אלון? לא. לא. מה אתה צריך לעשות? או לחפש מקום אחר, או לחפש תחליף. וואו, אני תכננתי 500 שקל עכשיו לתת לבית כנסת. מה עושים? מה עושים? אין כזה דבר, היה לך רצון טוב, אתה חייב להוריד אותו למעשה. לך תחפש איזה יתום, איזה ילד מסכן, חסר אמצעים, קח את 500 שקל, תביא לו. אברהם אבינו רצה לשחוט את יצחק. השם אומר לו, אל תשחט אותו. זהו, הולכים הביתה? לא, מה עם הרצון? מה עם הרצון הטוב שהיה לי? אני חייב להביא אותו לידי ביטוי מעשי. אני חייב למצוא תחליף מעשי, להוריד את הרצון, שלא יישאר רצון, כי רצון נעלם, מתעדה. כשיש לך רגש חיובי, היום, מחר זה לא אומר שהוא יהיה לך. אם לא הורדת אותו למעשה, הרגש הזה הלך לאיבוד. חשוב מאוד רבותיי, כשמתעורר לך איזה רצון טוב לעזור בבית לאישה, לשבת עם הילד שלך, לצאת איתו, לעשות איזה משהו חיובי, לא לדחות את זה, לא להגיד וואו, יש לי איזה רעיון יפה, מחר נחשוב עליו. מחר זה כבר לא יהיה. נגמר. הרצון שיש לך היום, אם לא תבצע אותו היום על משהו, עד מחר הוא ייעלם. לכן אברהם אבינו מחפש מיד תחליף, מוצא את העיל. אבל למה דווקא את העיל הזה? למה דווקא את העיל הזה? מה מצא חן בעיניו העיל הזה? וירא והנה עיל אחר נאחז בסבך בקרנב. האיל הזה הסתבך עם הקרניים שלו בתוך איזה אילן, בתוך איזה עץ. אומר אברהם אבינו, אם הוא מסתבך, אם אני רואה שיש בעיות עם האיל הזה וזה לא הולך לי בקלות, סימן ששמה הקדושה. הקדושה לא הולכת בקלות. הקדושה
תמיד יש איתה סיבוכים, תמיד יש קשיים. כשאתה רואה משהו שהולך לך בקלות, שום בעיה, הכל תקין, הכל כיף. וואי, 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 זה קצת מסבך אותנו. זה קצת מחשיד אותנו. למה זה הולך בקלות? כל דבר חיובי, יש בו סיבוכים. כשאברהם אבינו ראה שהאיל נאחז בסבך בקרנב, הוא מסתבך, האיל הזה מסתבך. אומר אברהם, וואי וואי, זה איל טוב להקריב אותו במקום יצחק. זה נקודה מאוד חשובה, רבותיי. חינוך הילדים שלנו, כשאתה רואה ילד שיש לך קושי בחינוך שלו, לא הולך לך איתו בקלות, זה הילד הכי משובח שלך, זה הילד של הקדושה שלך, כי דרך הסיבוך אתה קולט, וואו, אני חייב פה את השם שיעזור לי עם הילד הזה, וזה מכניס את הקדושה לסיפור. אותו הדבר קשר, כשיש זוג שרוצים להקים בית, ואתה רואה שזה הולך להם בקלות, הכל בקלות, בקלות, אין שום קושי, אין שום בלגן, אין שום בעיה. זה סימן, מה קורה? איך הקשר הזה הולך כל כך בנקל? איך זה קורה? אבל כשיש לך קשר כזה שהוא קשה ולא קל, ויש הרבה קשיים בקשר הזה, זה סימן שיש פה קדושה. לכן, אברהם אבינו, כשהוא קולט שהאיל מסתבך, זה איל ששייך לקדושה, הוא יכול להיות במקום יצחק בני. עכשיו אני רוצה להזמין את ידידנו היקר, שישוב, תן לנו איזה ניגון, שיכניס קצת האנשים פה לשמחה, ושיבינו שכשאנחנו זוכים לעשות משהו חיובי, זה הרחמים של השם. איזה ניגון? מה שאתה רוצה. אשר עשית את הערכה,
חיים אמינים אל תכחש פעם בן יכחשו בך ראש אותם בראש בן אדם וימצאו לך מיד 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 זמן גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד זמן גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד צבא גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד צבא גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד אין מצבא גדולה להיות בשמחה אין מצבא גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד אין מצבא גדולה להיות בשמחה מצווה גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה דם איי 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 ריי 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 איי ריי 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 רום אוי ריי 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 עם אשי ברוח ומור ירגש שמתן תלומתה לי אשי ברוח מוריד הגשם בתלומתה לרחם אשי ברוח מוריד הגשם בתלומתה לי עם אשי ברוח מוריד הגשם בתלומתה לרחם תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה תודה להשם